שבת פרשת חוקת, זאת חוקת התורה. אומר שלמה המלך על פרשת פרה אדומה, אמרתי איך קמה והיא רחוקה ממני. זאת אומרת, יש דברים שאנחנו לא מבינים. חוקים הם דברים שאינם מובנים לנו בהכרח, אנחנו משתדלים להבין אותם, אבל מראש אנחנו יודעים שהם חוקים. אדם שלא מבין שיש חוקים, שיש דברים שהוא לא מבין, והוא מבין הכל כביכול, הוא לא יכול להבין כלום. כיוון שאנחנו מבינים שאנחנו לא מבינים, אנחנו יכולים לנסות להבין דברים מסוימים, ואומר לנו דוד המלך במזמור בתהילים, מזמור קוף ממזיין, אומר לנו ככה, השולח אמרתו ארץ עד מהרה ירוץ דברו, הנותן שלג כצמר, כפור כאפר יפזר, משליך כרחו חפיתים, פני קערתו מי יעמוד. עניינים של מזג אוויר לכאורה. ישלח דברו וימסם את השלג, את הקרח, את הברד, ממיס דבר, הדבר של השם, ישב רוחו, יזלו מים. ופתאום מופיע הפסוק, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. יש חוקים ויש משפטים, חוקים אין להם בהכרח הסבר, או אנחנו לא יודעים את ההסבר, ומשפטים הם דברים, אלה דברים שטסים לפניהם, ואלה המשפטים שטסים לפניהם, זה דברים שאנחנו מבינים ועוסקים בהבנתם. החוקים הם דברים שמראש צריך לדעת שאנחנו לא מבינים, ובכל זאת אנחנו מקיימים אותם. לא תמיד ניתן להגיע בצבא להבנה של הסיבה שאתה עושה פעולה מסוימת, ואין זמן להסביר, ולכן בצבא מצייתים לפקודות, חוקים, ומי שלא מציית עובר על סירוב פקודה. צריך לציית לפקודות גם אם אתה לא מבין את ההסבר שעומד מאחוריהם. אבל בתורה אנחנו מצווים לעסוק בהבנת טעמי התורה. דהיינו, לעסוק בתורה הכוונה היא להשתדל להפוך את החוקים, את הדברים הלא מובנים לנו, למשפטים. וזה מה שמופיע פה בפסוק שהבאנו, בפסוק הזה של תהילים קוף ממזיין. דבר השם, חוקים, אנחנו עוסקים בלהפוך אותם למשפטים, עד כמה שאפשר, וזה לימוד התורה, להבין את טעם המצווה, ומתוך הבנת הטעם של מצווה ציצית, שעסקנו פרשת מרגלים, אז אנחנו מבינים שהציצית נועדה להסביר לעם ישראל שהמרגלים הם חשבו שאי אפשר לכבוש את ארץ ישראל, ולכן התייאשו וייאשו את כל האומה, ובעקבות זה באה מצווה ציצית, לומר, אני השם שהוצאתי אתכם מארץ מצרים, תזכרו, אתם מסתכלים על הציצית, תסתכלו, היינו קשורים כמו כלבים, כעבדים במצרים, ויצאנו משם, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. יוצא שמצווה ציצית, יש לה טעם, יש לה היגיון, שעומד מאחוריה, זה לא סתם אתה הולך עם ציצית קישוט, זה הלבוש, זה המדים שלנו, מתוך הזכירה של היכולת האלוקית להוציא אותנו ממצרים, ולכן אנחנו יכולים לכבוש את ארץ ישראל, לא נעלה וירשנו אותה. אז אנחנו עוסקים בהבנת טעמי המצוות, וזה לימוד התורה, זה העיסוק בתורה שבעל פה, וזה להמיס את הקרח. הקרח, מה שמופיע פה בפסוקים, השלג, העץ לא יודע לשתות שלג, הוא לא יודע לשתות קרח, הוא צריך מנות קור. הוא צריך את הקרח, הוא צריך את מנות הקור, השנה יש מעט פירות בגלל שלא היה מספיק מנות קור, אז הוא צריך את הקרח, אבל לשתות הוא שותה מים. מה הופך את הקרח למים? הרוח, דבר השם, הופך את החוקים היבשים שאין להם היגיון למים, למשהו שאתה יכול לשתות אותו, להבין את טעמי המצוות, להרגיש שאתה שייך לתורה, והרוח שאנחנו צריכים לחקור עד כמה שאפשר, ויחד עם זה לדעת, עם כל המאמצים, אמרתי איך קמה והיא רחוקה ממני, יש דברים שלא נבין אותם ובכל אופן אנחנו נקיים. בסוף הפרשה מופיע שמת אהרון ופעמיים בתורה מופיע מות אהרון ופעמיים זה מופיע בהקשר של וישמע כנעני מלך ערד. מה הוא שמע אומרת הגמרא? שמע שמת אהרון ונסתלקו ענני כבוד והתנה רשות לישראל. אהרון היה אוהב שלום, רודף שלום, זה היה בסיס אישיותו של אהרון, לכן גם הוא נכנע ללחץ אולי בחטא העגל, האוהב שלום ורודף שלום, זו התכונה שלו. וברגע שהשלום בתוך האומה נפרם,
זה הזמן שהכנעני מלך ערד יוצא להילחם, לכן פעמיים בספר במדבר מופיע ההקשר של מות אהרון וישמע הכנעני מלך ערד. אז אנחנו עכשיו נמצאים במציאות בה יש חיכוכים קשים בתוך העם ישראל, לאן אנחנו הולכים ביחד, וצריך לעשות מאמצים גדולים להיות עם ישראל ביחד ולמנוע את הכתרוג הזה של וישמע כנעני מלך ערד שיוצא ומלחם לוחם בישראל ואיש ממנו שבי. וכשלוקחים ואיש ממנו שבי, לוקחים שפחה אחת הוא לוקח בשבי, אבל לזה יוצאים למלחמה. עם ישראל מאוחד יוצא למלחמה נגד הכנעני מלך ערד, שהוא חושב שאנחנו לא מלוכדים, אבל זה טעות, הוא טועה. אנחנו בשביל אדר גולדין, בשביל האנשים שנמצאים כרגע בשבי החמאס, מוכנים להתאחד ולעקוד באויב שנית, ובלבד, כמו שאז נלחמנו בשביל שפחה אחת שנפלה בשבי, ככה כשעם ישראל מאוחד, הוא יוצא להילחם ומכריע את אויביו. שיהיה לנו שבת שלום.